לקבל או לבנות מודל כלכלי הוגן יותר, שוויוני יותר, שייתן לכולם אותם הזדמנויות. וזה שיותר תקציבים, הדתיים, ופחות להתעסק בלתמוך בערבים ודברים כאלה, ויותר לתמוך בדתיים. על ידי שהממשלה תבנה דירות בשכר דירה ממשלתי, ואז אנשים יוכלו לעבוד ולהתפרנס. תוכנית שיקום? לקחת בן אדם שלמשל רואים אותו ברחוב, שאין לו כלום, לנסות לעזור לו בהתחלה, אבל על ידי זה שיתנו לו כסף, ינסו לעזור לו למצוא עבודה. הייתי מציעה למדינת ישראל ללמד אולי בתיכונים את קצת לגבי איך הם מסתדרים בחיים. חינוך. חינוך, כן. קודם כל להעלות את שכר המינימום. בדיוק. נתניהו דוגל בשלטון הקפיטליסטי. במקום לתת את הכסף למי שנזקק, הוא מחלק אותם למי שיש יותר. ושלא נדבר על הכספים שרצים להתנחלויות, שזאת בעיה מאוד בעייתית. הפתרון הוא פתרון מדינתי, הפתרון הוא גם פתרון של שוק העבודה, ומצד אחד זה לעודד יותר אנשים לצאת לעבודה, אנשים שלא ממצים את הפוטנציאל שלהם, להכשיר אנשים לתפקידים שלא מוכרחים בשבילם להיות בוגרי אוניברסיטה, וגם לדאוג איכשהו לתנאי עבודה הולמים במשק הישראלי. אני בהחלט חושבת שהתאמה של מקומות עבודה לאוכלוסיות מגוונות, יש לה את הפוטנציאל לצמצם אי שוויון, לא רק לצמצם אי שוויון, אלא ליצור גם, להגביר את הסולידריות החברתית, את הסובלנות שיש לנו כחברה כלפי אנשים ששונים מאיתנו. הייתי אומרת לסיכום שאם המדינה דואגת באמת לאזרחים שלה ומעניקה להם גם קצבאות בזכות היותם אזרחים, קצבאות אוניברסליות שלא מחייבות בדיקות משפילות ודברים מהסוג הזה, גם האזרחים חיים אחר כך ברמת חיים יותר גבוהה.